ההיסטוריה והתרבויות של העמים השונים המוזכרים בספר הקודש מיוצגים בחפצים רבים שהיו בשימוש נפוץ, ורבים מהם הגיעו אלינו. מוזיאון ארצות המקרא בירושלים מכיר רבים מהחפצים הללו. ביקור בחדרים אלה הוא כמו מסע אמיתי בהיסטוריה של הציביליזציות הללו. The Bible Lands Museum was founded in May 1992, so we're celebrating our 30th. מוזיאון ארצות המקרא נפתח במאי 1992, והשנה אנו חוגגים 30 שנה להיווסדו. אפשר לומר שזו הגשמת חלום. התערוכה הגדולה הזו לאוסף המיוחד היא בזכות מייסד המוזיאון דוקטור אלי בורובסקי ורעייתו בתיה, שעדיין מנהלת את המוזיאון. Still actually manages the museum. החפצים המוצגים מספרים לנו על התרבויות העתיקות ועל החיים של הנוצרים הראשונים שהשתייכו לארץ זו. The artifacts that we have here are actually antiquities. החפצים שיש לנו כאן הם אמיתיים ועתיקים. רוב התרבויות שאנו מוצאים באזור זה מהתקופה הפרה-היסטורית ומהתקופה הניאוליתית ועד התקופה הביזנטית. יש לנו חפצים ארכיאולוגיים ממדינות מסופוטמיה, סומר העתיקה, אקדיה ומצרים. לדעתי זהו אחד האוספים המרשימים ביותר של חפצים מצריים עתיקים. במוצגי המוזיאום בולט סרקופג מגולף המייצג אירועים תנכיים. Behind me is this amazing sarcophagus, a noble lady from Rome. מאחוריי נמצא הסרקופג המפואר של האצילה הרומית בשם יוליה לטרונלה, שנטמנה כאן כנראה עם בעלה. חפץ שיש זה הוא עדות לתערובת של אומנות קלאסית, מורשת תנכית והיבט של הופעת הנצרות באזור. הסצנות המתוארות הן הסיפורים שאנו מוצאים בברית החדשה, כמו כניסתו של ישוע לירושלים, או כמה מהניסים שעשה באגם הגליל ובירושלים, כולל ריפוי העיוור בבריחת השילוח. אבל מלבד הסצנות האלה יש לנו גם שני דברים הקשורים לברית הישנה. אחד מהם לידי, עקידת יצחק. One of them right next to me here is the bonding of Isaac. בחלק אחר של התערוכה נוכל לקבל מושג כיצד נראתה העיר ירושלים בעיר העתיקה ועל הכלים שהיו בשימוש באותה תקופה. כאן גם צילמנו את העיר בבל. במוזיאון, פסלים קטנים של אנשים מתפללים, מלכים או פשוטי העם, מתחננים להתערבות אלוהית, שנמצאו באיראן, בסוריה ובדרום מסופוטמיה. זה היה בשימוש על ידי המשפחות הקלדיות. תערוכה זו מספקת למבקרים סקירה כללית של הסיביליזציות הללו המוזכרות במקרא. This museum is one of my favorite. זה אחד המוזיאונים האהובים עליי בירושלים. אתה יכול לראות מאחורי מפה של דרך אברהם, באזורים שהוא עבר בהם, והם אותם מקומות היום. And this is all the same places as today. כפי שאמר דוקטור בורובסקי, מייסד המוזיאון, עתיד האנושות מושרש בעבר, ורק על ידי הבנת ההיסטוריה שלנו נוכל לבנות עתיד טוב יותר.